אפשר להבין. תודה. תודה על התובנה. לקח לי הרבה זמן להתקשר לספיר, קיבלתי את המספר שלה, ואמרתי, מה אני אגיד לה בטלפון? אבל הקדוש ברוך הוא נתן לי אומץ, כמו שנריה אמר מקודם, אנחנו צריכים להיות באומץ, ואמרתי לעצמי שביום כזה, לפני שאנחנו נכנסים לראש השנה, לשמוע מן המצר אמיתי, באופן הכי טבעי שיש, זה יהיה דבר נפלא וגדול. אז אני ממש ממש מודה לך, ממש, מקרב לב, בשם כולם. אני חושב שמגיע לה הרבה מחיאות כפיים. לבוא, לדבר ולספר משהו שהוא כל כך מורכב ועוד אפילו חם, אז תודה רבה, בבקשה. שלום לכולם. קודם כל אני אגיד תודה לאל ותודה לחיילים גיבורים כמו עמישר, המחנך שלכם ממה שהבנתי, שבזכות גיבורים כאלה חזרתי לפה ואני יכולה לעמוד פה היום. אז קוראים לי ספיר כהן, הייתי בשבי 55 ימים, שוחררתי בפעימה האחרונה. והסיפור שלי הוא מתחיל עוד לפני השבי, בערך חצי שנה לפני. נכנסתי לחרדות, דבר שבחיים לא חוויתי. אני בן אדם מאוד רגוע. ופתאום הרגשתי שמשהו רע עומד לקרות לי ואין לי מושג למה. סך הכל היה טוב בחיים שלי, שום דבר לא השתנה, למה אני מרגישה תחושות כאלה? אבל התחושות האלה הלכו והתחזקו עד שחשבתי שאולי אני חולה באיזה משהו, כמו מחלה סופנית כזאת, שהרופא אומר עכשיו כבר מאוחר מדי. והחלטתי ללכת לעשות סדרה של בדיקות, הלכתי להרבה מאוד רופאים. אחד הרופאים אמר לי, את צודקת, יש לך איזשהו נגיף, אבל הוא לא כל כך מסוכן כמו שאת חושבת. לא האמנתי לרופא הזה, כי התחושות שלי היו כל כך חזקות וכל כך רעות, ולראשונה בחיי החלטתי להתפלל. חיפשתי איזושהי תפילה לרפואה שלמה. התייעצתי עם בנות חרדיות בעבודה, ואף אחד לא ידע על איזה פרק להמליץ לי. יום אחד סתם הסתכלתי באינסטגרם, יש סטורים, אם אתם מכירים, ושמדפדפים בין סטורי לסטורי, קופצות פרסומות. אחת הפרסומות הייתה פרק בתהילים. הם כתבו שם שמי שקורא את הפרק במשך 30 יום, הוא יהיה בריא, זה פרק לרפואה שלמה, ויהיו לו ניסים ונפלאות. אז אמרתי, טוב, סך הכל עסקה משתלמת, זה בדיוק מה שחיפשתי. ומאותו יום קראתי את הפרק הזה, כל יום, במשך 30 יום. היום האחרון היה 7 באוקטובר. אחרי שבועיים בערך זכרתי את כל הפרק בעל פה. זה מאוד הפתיע אותי, כי הפסקתי את לימודי המשפטים באמצע, כי לא הצלחתי לזכור שום דבר. ופתאום פרק כל כך ארוך בתהילים, עם שפה כל כך מורכבת, אני מצליחה לזכור. בשבוע האחרון, השבוע של החטיפה, זאת הייתה הפעם הראשונה שאמרתי את הפרק, התפללתי, אבל גם שמתי לב למילים שאני אומרת, כי עד אז סתם דקלמתי ולא היה לי מושג על מה הפרק מדבר. ופתאום אני שמה לב שהפרק קשור למלחמה. אלוהים תציל אותי מהאויבים שלי, אפילו המילה חמאס מופיעה שם. ואני שואלת את עצמי, באיזו מלחמה אני מתפללת להינצל? ב7 באוקטובר הבנתי את משמעות התפילה הזאת, ובעצם אני והבן זוג שלי, והארוס שלי, סשה, תכננו לנסוע לקיבוץ ניר עוז, לפגוש את ההורים שלו, לחגוג איתם את חג שמחת תורה.
באותו סוף שבוע סשה אמר לי, ספיר, אני לא רוצה לנסוע לקיבוץ. וזה היה מאוד מוזר, כי כל הזמן הוא אמר לי שאם הוא קובע עם ההורים שלו אין סיכוי שמבטלים. זה מהיום הראשון של ההיכרות, זה מה שהוא סיפר לי. אז אמרתי לו, סשה, אבל אתה אמרת לי שככה מכבדים את ההורים שלך, אי אפשר לבטל. הוא אומר לי, הפעם אני לא רוצה לנסוע, אני לא יודע למה. אני לצערי כמובן לא מייחסת חשיבות כל כך למה שהוא אומר, ואני משכנעת אותו. ובסוף אנחנו נוסעים לקיבוץ. בדרך אנחנו נתקלים בחייל בודד, וסשה מדבר איתו על המצב בעם, שיש פילוג מאוד גדול והמצב לא טוב, וסשה אומר לו, אני חושב שרק מלחמה תוכל לאחד את העם הזה. ואנחנו מגיעים לקיבוץ, סוף שבוע רגיל. במקרה באותו ערב ראינו סרט על חטיפה ועל רצח, אחת הבנות קמה ויצאה, היא אמרה אני פוחדת לראות את זה, ולא תיארנו לעצמנו שיום לאחר מכן נחווה את זה בצורה הרבה יותר גרועה ממה שהיה בסרט. הגיע יום שבת, 6 לפנות בוקר בערך, פתאום אני שומעת פיצוצים. אני מתעוררת בבעלה, אני לא מבינה מה זה. אני במקור מקריית אתא, לא חווה את הדברים האלה כל יום. ופתאום אני שומעת אזעקה, צבע אדום, צבע אדום. ואנחנו נמצאים בחדר אירוח, חדר שאין בו ממ"ד. אני אומרת לסשה, סשה, מה עושים? אני רוצה לרוץ לבית של ההורים שלך, להיכנס למקלט. אבל הוא אומר לי, אי אפשר, בוא נחכה שתהיה רגיעה, כמה דקות של שקט ונרוץ. אפילו 20 שניות של שקט לא היו. היה מבול של רקטות, בלי סוף, ואמרתי לו, אני לא יכולה לחכות בו ולהתפוצץ, מה אפשר לעשות? אולי לשכב ליד הקיר, הרגשתי שלפחות אני עושה משהו, וככה שכבנו ליד הקיר במשך שעה בערך, אני חושבת, של רקטות בלי הפסקה. אחרי שעה קיבלנו הודעה מאמא שלו, ובהודעה היה כתוב שיש מחבלים בקיבוץ בארי, זה 10 דקות מניר עוז. נכנסנו לוויינט וראינו כתבה שהכותרת שלה זה שוחטים אותנו פה והצבא לא מגיע. אני הסתכלתי על הכתבה הזאת, אני פחדתי, ואחרי 2 דקות בערך הגיעה הודעה נוספת. סשה לא הראה לי את ההודעה הזאת, אז כבר הבנתי מה קורה, אבל התעקשתי, אמרתי לו, סשה תגיד לי מה כתוב, והוא אמר לי לא משנה מה, פשוט תהי בשקט. הוא שאל אותי אם נעלתי את הבית, ואני, בגלל שהייתי עם חרדות, הייתי בטוחה שהכל נעול. ובעצם באותו רגע החלטתי לקחת צמיחה, להתעטף בה. החלטתי שאני לא רוצה לראות שום דבר. והתחבאנו מתחת למיטה. ואז אני שומעת אללהו אכבר. אני שומעת צרחות של אללהו אכבר. מאות של מחבלים נכנסים לקיבוץ. אני שומעת דברים מתפוצצים, את הצרחות של המחבלים, את הצרחות של האנשים שרוצחים אותם. וזה נשמע שהם עוברים בית בית ופשוט מרססים את כולם בכדורים, ואנחנו מחכים לתור שלנו. באותו רגע אמרתי את התפילה שלי שוב ושוב ושוב, וכולי רעדתי, פשוט רעדתי, כולי הזעתי, פשוט זה פחד מוות, זה פחד שאי אפשר לתאר אותו, של עוד רגע אני מאבדת את החיים שלי. והחלטתי להגיד את התפילה, פתאום הכל התחבר לי, רגע התפללתי על מלחמה, לא יכול להיות שזה סתם, ואני אומרת את זה שוב ושוב ושוב, ופתאום אני מרגישה סוג של שלווה כזאת בגוף, שאני לרגע חושבת, אם זה בגלל שאני יודעת שלא יקרה לי כלום,
או בגלל שאני השלמתי עם המוות שלי. והמחבלים מתקרבים ומתקרבים, ובסוף מגיעים אלינו. יורים בדלת, שמעתי פשוט רעש מאוד חזק, לא ראיתי את זה, רק אחר כך כשחזרתי לניר עוז ראיתי שכל הדלת ריססו את הכדורים, והם נכנסו לבפנים, שברו בעצם כל דבר שהיה בדירה הזאת, ואז שמעתי יצא שצועק, ואותי גלגלו מהסמיכה בערך 10 מחבלים. אני לרגע לא הבנתי מה קורה סביבי, מרוב ההלם חשבתי אולי זה חיילים, הם היו לבושים במדים, וסשה אומר לי, ספיר אל תלכי איתם, אל תלכי, ואני אומרת בטח, יש לי זמן גם להתווכח. הבנתי מהר מאוד שמדובר במחבלים, הם הוציאו אותנו בנפרד מהדירה, וכשיצאתי ראיתי את סשה עם הברכיים על הרצפה, עם ידיים מאחורי הראש, פנים מדממות, הם הרביצו לו, ותפסו אותו, בעצם חבורה של מחבלים. אותי שמו על אופנוע, עם מחבל אחד מקדימה ואחד מאחורה, זו תמונה מיום החטיפה, ובצורה הזאת לקחו אותי לעזה. האמת שבדרך עברו לי הרבה מחשבות בראש, מה הולך להיות לי שם, מה הולך לקרות לי, אבל החלטתי פשוט להתעלם מהכל ולהגיד תודה לאל שאני בחיים. זה מה שרציתי שיקרה, רציתי להישאר בחיים, לא משנה מה. כשהגעתי לעזה ראיתי כל כך הרבה אנשים ברחובות, פשוט הרחוב היה מפוצץ בכל האזרחים שם, כולם באו להרביץ לי וכולם עודדו את חמאס, ובעצם הם אפילו הרביצו לי חזק כשהייתי צריכה להגן על עצמי, ואמרתי אלוהים בבקשה תשמור עליי, אני לא רוצה למות במקום הזה. בסוף הצלחתי להגיע לעזה בחיים, אמנם כל הגוף שלי היה סימנים כחולים, אבל הייתי במצב יחסית טוב. ובעזה הייתי חודש בבתים וחודש במנהרות, בתנאים קשים, אבל קראו לי הרבה מאוד ניסים. ואני חושבת שאחד הניסים הגדולים שחוויתי זה שהבנתי שאולי אני באמת צריכה להיות במקום הזה. הייתי עם עוד חטופה, בחורה בת 16, פגשתי אותה ביום הראשון של החטיפה, וכשראיתי אותה היא רעדה ובכתה, והייתה כל כך מפוחדת, ואיך שראיתי אותה אמרתי לעצמי שאני לא צריכה יותר מזה בשביל להבין שאני צריכה להיות במקום הזה. שאני רוצה לשמור עליה, שאני רוצה שהיא תהיה שמחה. ואני חושבת שמאותו רגע שהחלטתי שזאת המשימה שלי, ושמתי את כל הבעיות שלי בצד, פתאום הרגשתי מאוד חזקה, כאילו לא הבנתי אפילו איך, אמרתי אלוהים איך זה קורה, איך אני נמצאת בחדר עם כל כך הרבה מחבלים, אני ישנה איתם אפילו בלילה ואני מרגישה ביטחון. ובעצם זה מה שקרה, אני כל הזמן חשבתי מה אפשר לעשות, איך אפשר לגנוב יותר אוכל כשהיא רעבה ומה אני יכולה להגיד לה. אני זוכרת שיום אחד הם רצו להוריד אותנו למנהרות והיא באה ובכתה ואמרה לי ספיר אין סיכוי, אני לא רוצה לרדת, הם יהרגו אותי. ואמרתי מה אני יכולה להגיד לה במצב הזה? ואז אמרתי לה את מבינה שאנחנו בעזה? אז היא אומרת לי כן. אמרתי לה ואנחנו חייבים לראות את האטרקציה מספר 1, זה המנהרות. והיא מסתכלת עליי ואומרת לי ספיר נראה לי שאת משוגעת, אבל אני רוצה להיות משוגעת כמוך, אז בסדר בואי נרד למנהרות. וכל יום אמרתי 3 דברים. הדבר הראשון זה
תודה לאלוהים שהוא שלח אותי למקום הזה, כי הרגשתי את כל הכוח שהוא נתן לי, וידעתי איך להשתמש בו כדי לשמור על עצמי, לשמור עליה, לעזור לחטופים האחרים. היא היחידה ששוחררה איתי ביחד. כמובן אמרתי כל יום את התפילה שלי, ותודה לאלוהים על כל המלאכים שהוא שלח לי לגיהנום. קראו לי דברים שקשה מאוד להסביר. אני זוכרת שהייתי כזאת אופטימית, שאפילו המחבלים לא הבינו איך זה קורה, איך בן אדם יכול להיות כל כך אופטימי. הם גם שאלו אותי, למה את הפי כל כך? אז אמרתי להם, אלוהים רצה לשלוח אותי לפה, אז כנראה שאני צריכה להיות בעזה. יום אחד מהם צייר נר זיכרון וכתב עליו את השם שלי. ונורא כעסתי, כי זה מחבל שהייתי מדברת איתו יום יום, אף אחד לא רצה לדבר איתו, הוא תמיד חיפש אוזן קשבת, וככה השגתי הרבה מהאוכל, ולא הבנתי למה פתאום הוא רוצה להרוג אותי. ושאלתי אותו, למה? למה כתבת את השם שלי? והוא אמר לי, אני שונא אותך, כי את אויבת שלי, אני שונא אותך. אבל מה שציירתי זה נר שמראה את האור שאת מביאה לפה. ואני הסתכלתי עליו ואמרתי, אלוהים תודה. ובעצם אחרי 55 ימים שוחררתי, וכשהגעתי לפה פגשתי כל כך הרבה אנשים מה הם לא עשו בתקופה הזאת שהייתי בשבי, מה הם לא עשו בשביל החטופים, אם זה בתפילות, אם זה לצאת לרחובות עם השלטים שלנו. כל אחד באמת רצה לעשות משהו אחר, לתרום, לתת מעצמו משהו בשביל החטופים, וכשראיתי את כל זה בעצם אמרתי שכל המלאכים האלה שהרגשתי הם כנראה לא דמיוניים. אבל לצערי הבן זוג שלי עדיין שם, ביחד עם 100 חטופים נוספים. פגשתי חלק מהקבוצות האלה, וחלק מהחטופים מקבלים רק מים מלוחים לשתייה שהורסים את הגוף שלהם. חלקם מקבלים בין חצי פיתה לפיתה ביום. והדבר הכי גרוע שהרבה מהם, או שהם ראו את המשפחות שלהם נרצחות מול העיניים שלהם, או שהם לא יודעים מה עלה בגורל המשפחות. והמחשבות האלה הורגות אותם כל יום יותר ויותר. ביום הראשון פגשתי חטוף נוסף, בן אדם מבוגר, בן 85. המחבלים הרביצו לו כל כך חזק שהוא לא שרד, בעצם אחרי כמה ימים הוא נפטר. אבא של סשה גם נרצח ב7 באוקטובר. ובעצם זה הזמן שלנו לעשות כל מה שאפשר כדי להחזיר את כל החטופים שנותרו שם. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה אולי הדבר הכי חשוב. יום אחד המחבלים קראו לי לראות טלוויזיה, ובדרך כלל הם רצו להראות לי את מה ישראל עושה בעזה, להראות לי שישראל מפוצצת בתי ספר עם ילדים, או הורגת אנשים שנמצאים בבתי חולים. אבל באותו יום מה שראיתי זה את כיכר החטופים, וראיתי המון אנשים, עשרות אלפים, פשוט עשרות אלפים אנשים, כולם עם השלטים שלנו, וכולם רוצים דבר אחד, להחזיר אותנו הביתה. וכל כך התרגשתי כשראיתי את זה, באמת הרגשתי שאני רואה אחדות, שזה משהו מאוד שונה ממה שהיה פה לפני 7 באוקטובר. ומה שעוד יותר ככה ריגש אותי, הפתיע אותי, זה שאחד המחבלים אמר, כשכל היהודים ביחד זה חזק, חזק, חזק. ואני מאמינה שהמטרה הגדולה של המלחמה הזאת זה לא בדיוק לפרק את חמאס, אלא יותר לאחד את עם ישראל. תודה רבה. ואפשר גם לשאול שאלות.
איזה פרק לקהילית? פרק כ"ז. ראיתי את סנואר. הוא שאל אם ראיתי את סנואר, הוא ראה שראיתי, אז כן, זה לא סיפור כל כך מעניין, אבל יום אחד הוא עבר במנהרה איפה שהחזיקו אותי, לא היה לי מושג מי זה, והוא שאל אותי אם אני חיילת, אז אמרתי שלא. הוא שאל אותי מה עשיתי בצבא, אז אמרתי כל מיני דברים, לא זוכרת כבר. ואז הוא אמר לי, בהתחלה הוא אמר לי, מחר את תשתחררי. הוא חשב שאני פחות מ-18, אז אחד המחבלים אמר לו, לא, היא בת 30, לא 17. בסוף, זהו, לא הייתה שיחה מעניינת, בוא נגיד, וגם אולי אם הייתי יודעת מי זה, אז הייתי מתייחסת לזה בצורה אחרת, אבל רק כשחזרתי לארץ, ראיתי את הפרצוף שלו על מלא מסכים, ואמרתי, הפרצוף המכוער זה מוכר לי, אז הבנתי שראיתי אותו. שלפני שנחטפתי, שהיה לי חרדות. נכון. איך זה עבר? זאת שאלה טובה, אני חושבת. אז במהלך התקופה שחוויתי חרדות, החלטתי לתרום כסף לדוגמה, ותרמתי לניצולי שואה, לחולי סרטן. חיפשתי כל מיני מקומות שאני יכולה להתנדב בהם, וחשבתי שהחרדות נובעות מזה שאני משקיעה את כל החיים שלי בעצמי, וכל הזמן חושבת, אוקיי, יש לי את הזוגיות שלי, יש לי את העבודה טובה, שאני מתפרנסת טוב, ופשוט חיה בבועה משל עצמי ולא חושבת לתת מהדברים האלה לאנשים אחרים. ופתאום מה שהרגשתי זה שכל אחד מקבל איזשהו כישרון או יש לו מזל והוא מקבל הרבה כסף לא בשביל לשמור לעצמו אלא בשביל לתת גם לאחרים. אז באיזשהו מקום נראה לי שהרגשתי שאולי לא מגיע לי לחיות בגלל זה ואז הגעתי למצב של חרדות. אני חושבת שזאת הסיבה. אחרי מה שחוויתי בפנים, ובאמת ביקשתי משאלה אחרונה, אלוהים בבקשה, שאני אשאר בחיים, כי לא הספקתי לעשות שום דבר משמעותי בחיים שלי. ופתאום הגעתי לעזה, ואני זוכרת שאמרתי, אלוהים, למה עשית לי את זה? למה עשית לי את זה? ואז אמרתי, רגע, המשאלה האחרונה שלי הייתה לעשות דבר משמעותי, ולהיות בגיהנום ולעזור לשבויים אחרים, זה הדבר הכי משמעותי בעולם שאפשר לעשות. אז יכול להיות שהחרדות אחר כך ירדו, כי הרגשתי שאני עושה משהו טוב. אמרת שלפני זה, בפעם ראשונה שהתפללתי, ואיך שהגעת לשם פתאום, כניסה ליהודית של הקדוש ברוך הוא נהיה פה, אז פה התפיסה הזאת קצת... אז הוא שואל אותי, בעצם התפללת פעם ראשונה לפני ה7 באוקטובר, אבל איך הגעת למצב שאת אומרת, אלוהים, תודה, ואלוהים, אלוהים, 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 אתה אחראי להכל. אז תמיד הייתי בן אדם מאמין. לא התפללתי בחיי, אבל תמיד האמנתי שיש אלוהים. תמיד האמנתי שאין כזה דבר מזל או צירוף מקרים, שהכל מכוון, שאני עושה את המקסימום שלי וכל השאר אין לי שליטה על זה. אז כל דבר שקורה בלי שליטתי אני אומרת, אוקיי, זה מלמעלה. עכשיו לפעמים זו סיטואציה מאוד קשה, ואז היו מקרים, היו ימים שהתלבטתי עם עצמי שם אם אני מאמינה. כי פתאום היו הפגזות, ממש היה פגז אחד שנפל איזה 80 מטר מהבית שלי וכל החלונות התפוצצו.
אז לא, אמרתי, רגע, אני מאמינה, אני לא מאמינה, כל הזמן התלבטתי עם עצמי עד שהצלחתי להגיע למצב שאני אומרת, אוקיי, אלוהים, אני סומכת עליך, לא משנה מה יהיה, לא משנה אם אני אמות או יחיה. אבל לקח לי זמן להגיע לזה. מעבר להפצות, היה שלבים שראית או שמעת כוחות של צה"ל באזור שלך? באזור שלי צה"ל לא נכנס קרקעית, הוא נכנס יום אחרי שהשתחררתי. כן, לח'אן יונס. אני יכולה להגיד שזה היה הפחד הכי גדול של החטופים שהיו איתי, שצה"ל להיכנס. אני חייתי בעולם מאוד אופטימי, ככה לא חשבתי בכלל על הדברים האלה, ייכנס, לא ייכנס, אבל החטופים כל הזמן דיברו על זה, וכאילו הם הרגישו, בלי שאף אחד יגיד לנו, הם הרגישו שברגע שצה"ל יתקרב אלינו, הלך עלינו. אז למזלי, אני לא חוויתי את זה כי לא הייתי שם בשלב הזה. הקבוצה השתנתה, התחלנו את הדרך 3 חטופים, אחרי חודש נוספו עוד 2, ובשבוע האחרון שלי שם נוסף עוד 1. זה השתנה ככה. אז הוא שואל, כשחזרתי איך התמודדתי עם זה. בהתחלה נכנסתי לחדר וסגרתי את הדלת ובכיתי, כי הייתי בטוחה שזה, זאת אומרת, חשבתי שימשיכו את הפעימות, לא ראיתי מצב כזה שמפסיקים באמצע, שחלק יוצאים וחלק נשארים, זה מצב שבכלל לא יכולתי לדמיין. ואז הבנתי שהמלחמה הזאת הולכת להיות ארוכה, כמובן שלא הבנתי עד כמה. ובחודשיים הראשונים אני חושבת שפשוט ישבתי בחדר, עד שאמרתי לעצמי, כמו ששאלתי את עצמי למה אלוהים שלח אותי לעזה, שאלתי את עצמי למה אלוהים החזיר אותי לפה, וזה בטוח לא בשביל לשבת בחדר. ואז החלטתי ללכת לדבר. דיברתי פעם ראשונה בקריית אתא, ואחר כך הגעתי להרבה מאוד מקומות בארץ, דיברתי עם חילונים ועד חרדים מאוד, ואחר כך קיבלתי טלפון מאריזונה, הרב מאריזונה התקשר אליי, גם בתקופה של משבר, ואמר לי, ספיר, אני רוצה שתבואי לדבר פה באירוע מאוד גדול. אמרתי לו, אין סיכוי, כי גם האנגלית שלי לא משהו, וגם אין סיכוי שאני טסה עד לשם. אבל הוא כל יום התקשר, הוא התמיד, עד שאמרתי לו, אני באה, רק תפסיק להתקשר אליי. וזאת בעצם החלטה ממש ממש טובה שעשיתי. מאז שטסתי לשם הייתי בעוד כ10 מדינות, בהמון קהילות יהודיות. אני מדברת רק בקהילות יהודיות, כי אני חושבת שהשינוי צריך להגיע מתוך העם היהודי. וזה מה שהחזיק אותי. לא מזמן חזרתי מחודשיים בארצות הברית, הייתי שם בהרבה מקומות, ואני פגשתי אנשים כל כך טובים, כאילו, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אז הם מאוד רוצים שתדעו שכל היהודים בעולם עושים כל כך הרבה מאמצים להזכיר את החטופים בכל מקום, לאסוף כספים, הם שולחים המון כמויות של כסף, שבלי הכסף הזה אני לא יודעת איך צה"ל היה עומד על הרגליים, כל התרומות, והם שולחים לפה משלחות של מתנדבים, והם ממש פעילים. אני הלכתי שם, נגיד, בקהילה היהודית, וראיתי חלק מהבתים, כל החלונות שלהם מכוסים עם תמונות של החטופים, כל העצים צהובים, הכל קשור בצהוב. זה מדהים, כשראיתי כמה הם עושים, כמה אנשים שרחוקים מפה, מזדהים איתי, איתנו, אז זה נתן לי הרבה כוח להמשיך. אז הוא שואל אם שמעתי על הבן זוג שלי מאז.
הג'יהאד האסלאמי פרסם סרטון שלו במאי. בסרטון רואים אותו חי ומדבר, ומאז אין לנו שום אינדיקציה, הצבא אין לו מושג מה קורה איתו. אתה הרגשת שאתה עומדת להשתחרר או שכאילו היה כזה מופל כל הזמן? אם הרגשתי שאני עומדת להשתחרר, אז אני יכולה להגיד שבאותו יום כשראיתי בטלוויזיה את העצרת שהייתה בתל אביב, ומבחינתי זה סימל אחדות, ומבחינתי המטרה הגדולה של המלחמה הזאת זה הייתה לאחד את עם ישראל, אז כן ראיתי את השחרור שלי קרב. אני זוכרת שראיתי את זה באחת המנהרות גם, הרגשתי שזה המקום האחרון שאני אהיה בו, אמרתי לחטופים, זאת התחנה האחרונה שלי. אחרי 10 ימים בערך שוחררתי. החטופים שהייתם עדיין בארץ? עם החטופים בארץ? אז רק הבחורה שוחררה. וכל השאר היו גברים, הם נשארו בשבי. אז אם מי שהיו איתי נשארו בחיים, היו איתי זוג בשבוע הראשון, בעל ואישה, הם היו איתי רק שבוע, והאישה שוחררה באותו יום איתי ביחד, בעלה נרצח שם. בערך איזה חודשיים אחרי ששוחררתי. מעבר לזה אני לא יודעת מה עלה בגורל החטופים האחרים. יש לי 2 שאלות. אחד, האם האמנתם שצה"ל בדרך, שזה כל עם ישראל עכשיו בבית ושואל את עצמו כל חייל או כל איש במילואים או נערף, איך אנחנו מחזירים אותם עכשיו עוד 10 דקות הבית שלהם? שאלה שנייה, אמרת משפט שנראה לי עשה פה צמרמורת לכולם. רציתי לשאול אותך, אני חושבת שאנחנו בתור, לא יודע, יכול להגיד פה לכל אחד פה גר בכל חורף קרי ובמרכז הארץ, איך אנחנו יכולים לקחת את המשפט הזה ולשים אותו כלוגו של, לא יודע, של עם ישראל ולרוץ אחריו? טוב, אז השאלה הראשונה, האם הבנתי שצה"ל מתקרב אלינו כדי לשחרר אותנו? האם האמנו שצה"ל יתקרב אלינו? תראה, הייתי רוצה להגיד שזה עשה לנו טוב לשמוע שהצבא נלחם, שמפוצצים שם דברים, שהצבא נכנס קרקעית, אבל בתור חטוף זה מפחיד. וזה אחד הדברים שהכי הפחידו אותנו, ההפגזות של חיל האוויר. אין שם מקלטים, כן? זה בום קטן ואתה, זהו, אין בן אדם. והכניסה הקרקעית גם מאוד הפחידה אותנו. עכשיו, הצבא שלנו זה צבא של גיבורים, זה חיילים שהם גיבורים, זה בכלל, נשים את זה רגע בצד. אני מדברת בתור שבוי, מה התחושה? אז כולם שאלו אותי, בטח ששמעת שצה"ל נכנס קרקעית, שמחת. בתור שבוי לא שמחתי, כי הבנתי שאם צה"ל, יותר נכון החטופים שהיו איתי, יותר הבינו את זה, שאם צה"ל יתקרב אז יראו בנו, או מהחילופי אש נמות, או שיקרה משהו לא טוב. אז לצערי זאת התשובה. בקשר לשאלה השנייה, מה אפשר לעשות כדי לעודד אחדות, אם הבנתי נכון? אז אני חושבת שבהתחלה באמת היה רגע של אחדות כשחזרתי. כי יצרו איתי קשר, אני אגיד לך, מחילונים ועד חרדים, כולם רצו לעשות משהו, כולם רצו להחזיר את החטופים, וזה מה שעניין אותם. ולאט לאט, כמו שאתם יודעים, זה הפך לנושא פוליטי. רגע, אומרים לי, ספיר, איך זה הגיוני? מצד אחד את מאמינה באלוהים, אז את תהיה ימנית. מצד שני, את רוצה להחזיר את החטופים, אז את שמאלנית. שתבין כמה המצב נורא. אז
לצערי הרב צריך למצוא איך לתקן את המצב הזה ולהוציא את החטופים מכל השיח המגעיל והמורעל הזה, כי יש פה מטרה שהיא טהורה ופשוט מלכלכים אותה. עכשיו, אני לא חושבת שאנשים צריכים לחשוב, רגע, אם אני רוצה להחזיר את החטופים, אז זה אומר שצריך לצאת מציר פילדלפי, וזה... כאילו, אני לא חושבת שהאזרחים אמורים בכלל להתעסק במה זה אומר, כי אף אחד מאיתנו אין לו את הידע להחליט ההחלטות האלה. ואנחנו רק צריכים להחליט החלטה פשוטה, שאנחנו רוצים להחזיר את החטופים. ומה אנחנו יכולים לעשות? אז לדוגמה, כשאני מדברת עם הציבור הדתי עד חרדי, אני אומרת, כשאתם הולכים לבית הכנסת, תפתחו בתפילה למען החטופים. אבל לא תפילה שבסוף אומרים, ולמען חיילינו וחטופינו. כאילו לא להתנער מזה. ממש להקדיש זמן, אולי להביא סיפור מהתורה, למה חשוב פדיון שבויים? כאילו איפה רואים את החשיבות? עד כמה זה חשוב? ממש להתעמק בזה. ואני חושבת שגם בבתי ספר, לפני שמתחילים שיעור, צריך לדבר אולי על איזה חטוף, כל יום לקחת חטוף אחר, להגיד עליו כמה מילים. וזה מה שאנחנו יכולים לעשות. אני פשוט חושבת שכל אחד צריך באמת להרגיש שהוא רוצה לשחרר אותם, כי אלה האחים והאחיות שלו, ואחדות זה אומר שכולנו משפחה אחת. אחדות זה לא אומר שכולם צריכים להיכנס הביתה ולא לצאת לכיכר החטופים. זה פשוט אומר שכולנו משפחה אחת וכולנו צריכים להילחם אחד על השני, ולא לחשוב איך יוציאו אותם. רגע, אני רוצה להוציא אותם, אז זה אומר שאני רוצה לסיים את המלחמה. לא, זה לא אומר. זה אומר שאני רוצה להוציא אותם, וחוץ מזה אני לא צריך לחשוב יותר מדי. איך זה יקרה? אתם מאמינים באלוהים. הוא יחליט איך זה יקרה. מה השאלה? מה את חושבת על עסקת? איזו? באופן כללי? זו שאלה קצת בעייתית. אם הם מוכנים להחזיר אותם עכשיו לפה, אני בעד. כאילו, מה התנאי? שואל על העסקה שעשתה אז אני אגיד ככה, אני לא בטוחה איזה עסקה עלתה, אבל אני יודעת שאומרים שמטרות המלחמה זה... אני יודעת שמתנגדים לעצור את המלחמה ולהשאיר את חמאס בשלטון. ואני מבינה את זה. אבל מצד שני, מי שראה את חמאס ומי שדיבר עם המחבלים, מבין שזה סוג של מלחמה דתית. הם הפכו את המטרה שלהם, שזה מטרה חומרית, הם רוצים את האדמה של מדינת ישראל, הם הפכו את זה למטרה רוחנית. אם אתה מאמין באלוהים, אז אלוהים ציווה לך, כאילו זה מצווה להרוג יהודים, וזה מצווה לכבוש את ישראל, וזאת הבעיה הכי גדולה בעיניי, שזה הפך להיות ממטרה של לכבוש קרקע למטרה רוחנית, והם כולם מתפללים והם כולם כביכול אנשים מאמינים. אז ברגע שבן אדם אומר, רגע, אם בשביל זה אלוהים מביא אותי לעולם, אני חייב לעשות את זה. לא תמיד גם אנשים חושבים למה. אז גם אם יורידו את סנואר וגם אם יתחלף שם המשטר, זה לא יפתור את הבעיה. אם הייתה עסקה של סיום מלחמה ולהשאיר את חמאס בשלטון ולהחזיר בתמורה את כל החטופים, הייתי הולכת על העסקה הזאת, מכיוון שחמאס 2 יופיע בהמשך מהר מאוד. ושוב, בתור בן אדם מאמין, אני חושבת, רגע, למה יש לנו את האויב הזה 2 קילומטר מהגבול? גם למה 7 באוקטובר קרה? היה פה... יש לנו צבא מאוד חזק, ויש שב"כ, ויש ממשלה, ויש הכל, אבל לאור יום הם נכנסו אלינו ושברו את כל המחסומים, ובאו אנשים עם קביים, ראיתי אנשים עם קביים שהגיעו,
והיה להם שעות להיות שם ולרצוח אנשים, שזה דבר שאתה חושב ואומר איך קרה דבר כזה. וכשחשבתי על זה אמרתי, אני וסנואר יש משפט אחד ששנינו מאמינים בו, וזה אולי ההסכמה היחידה שלנו. ולצערי ההנהגה שלנו קצת פחות מאמינה במשפט הזה, והוא אומר שכוחנו באחדותנו. ובגלל זה אני פועלת למען האחדות והוא פועל למען הפילוג. והוא מבין כשיש פילוג אז הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. אז אני חושבת שהביטחון היחיד שיכול להיות לנו זה לא להוריד את חמאס או להמשיך את המלחמה, אלא לחשוב איך אפשר לאחד את עם ישראל, וזאת אולי משימה יותר מורכבת. כאדם מאמין, את חושבת שאפשר לגמור עם הרוע לגמרי באופן מוחלט, או שזה גדול שמתמשך שאי אפשר לעשות? אני חושבת שאם לא היה רוע, אף אחד לא היה חושב על אחדות. אני חושבת שאם לא היה רוע, יהודי היה הורג יהודי. אז אני חושבת שתמיד יהיה. שאלה אחרונה. אני אומרת את הפרק כל יום, זה כבר נהיה חלק ממני, אני לא יכולה לסיים את היום בלי זה. תודה רבה. תודה רבה ועצומה לספיר. אני קודם כל נגיד תודה רבה על השיתוף ואת הכנות הכל כך מיוחדת, ואני אגיד לך שהנושא שלנו השנה, יש לנו 4 נושאים שנתיים, והשנה כשהתלבטנו, ישבנו עוד 2 והתלבטנו מאוד, ואחד הדברים שככה גם מישר הלך איתנו, הוא היה איש של שליחות, והשנה הוא נושא של שליחות, אז בלי שידעת, פשוט פגעת בול בנושא שאנחנו כל כך מדברים עליו, ועסוקים, ונהיה עסוקים בו כל השנה. אז תודה רבה, ושהקדוש ברוך הוא תודה, ותזכי ששמח לחזור, וכל החטופים, ונראה בשמחתך במהרה. תודה רבה רבה ספיר, תודה רבה. חברים, תודה רבה לספיר. רגע, עכשיו אתם צריכים לנשום עמוק, נכון? יופי. אז עכשיו תקשיבו טוב, בסדר? כדי שאנחנו ככה עולים בקודש בסייעתא דשמיא, אתם מדהימים, מדהימים, ההתנהגות שלכם פשוט מהממת. אנחנו זוכים להתכונן נפלא לחג. יש לנו רבע שעה, בסדר? יאיר, המונית שלה, בסדר. תהיו איתי רגע אחד, יש לנו רבע שעה מתוקים. תהיו פה למטה בבקשה, אני אסביר. הרב קשתיאל, הרב של עמישר, ייתן פה שיחה לאורחים, לבוגרים, כיתה י"ב של התיכון, התלמידים של עמישר, וכיתה י"א של הישיבה. למטה תהיה שיחה בבית המדרש למטה לישיבה, כיתות ט' וי' של אבא של איתן בונצל, של יצחק בונצל יהיה למטה, והתיכון י' וי"א בדשא פה עם 2 החברים של עמישר. מדריכים, מחנכים, תעזרו לי בחלוקה, הפסקה נעימה.